מה נשמע? זאת הסיבה בדיוק, עכברים באים ועוזבים את הפח זבל, נכנסים בתוך הבתים, אז עוברים את המחלות מזבל ללבן לתוך הבית. זה לא חשמל. הנה המפתח. 13. פינה לוינסקי. נראה כמו חשמל, לא יודע מה. תסתכל, המדרכה כאן צרה מדי, שכולם הולכים על הכביש. בנו פה שטח של בניין, אף אחד לא בונה עכשיו. ואין מדרכה, זה בא על חשבון המדרכה, אף אחד לא יודע מתי המשיכו את העבודות. בואו, לא עוברים בתוך הגינה לראות מה קורה? בואו נעבור. תסתכל, חסרי בית, ישנים בחור. תסתכל, הורידו לכאן את הצל. הם לא רוצים שלאנשים יהיה צל. למה? כי הם עובדים זרים, פליטים. לא מגיע להם צל. הם רוצים פשוט שלא יישארו פה. שם על הגג פה הכחול, שם אנשים שמים את המזרנים ביום, ובלילה יורדים פה. מה אנשים צריכים בצפון תל אביב? בכל מקום, שירותים חברתיים, מתנס, ביטחון, אורות. כולם יודעים מה שצריכים. שבונים שכונה חדשה, יודעים מה צריך. המקום הפך למקום שדווקא אנשים מעדיפים לא לבוא לפה. עירייה הרימה את ידיים בקשר למקום הזה. בלי רמזור, בלי מעבר חצייה. עבר חצייה, צריך אולי כיכר. כל הפחים בלי גלגלים. אל תצלם אותי, עולה. תצלם שמה. תשמע שנייה, אנחנו באנו. אל תצלם. ויש גם כמה איזה מתח בין התושבים לעסקים. זה כאילו המוסכים עובדים פה על כל האזור הזה. הם שמים את המכוניות שלהם שהם תקנים או מכוניות נטושות. זה משטח העבודה שלהם. זה חדש, שמו רק את זה, אבל לא שמו את האופניים. זה של העכברים בא, הוא עושה רק בשטח ציבורי. כלומר, הוא לא יכול לעשות פה. זה שטח פרטי, הוא יכול לעשות פה. עכשיו, זה טיפשי כי העכברים הם לא מבדילים בין שטח עירייה לשטח פרטי. היה צריך לעשות על הכל, גם בחצרות הפרטיות, להיות יותר נדיבה, וככה העכברים יכחדו. הם כל הזמן הופכים את המדרכות. שים לב, הבלטות האלה הן חדשות, זה לפני שנה, לפני הבחירות. הם כל הזמן מחליפים בלטות, זה ראש עיר של בלטות. אבל הדברים המהותיים, הבסיסיים, הקהילה, החברה, עצים, זה לא מתאפשר.